אדוני הנשיא, שלום, בוקר טוב. זה יותר סביר שאתה תהיה אסטרונאוט או תהיה נשיא? כשהייתי ילד חשבתי שאני רואה צאן. אולי משורר. אז יצא קצת רחוק משם. נכון. מה שמעת מהיזמים של המשלחת הישראלית שבונה חללית לחלל, SpaceIL? תראה, זה דבר מיוחד ממנו. במינימום של אמצעים. באסטרטגיות חדשות ונועזות. לקחו שלושה בחורים צעירים, משימה כזאת, שבדרך הטבע עולה מיליארדים, מחייבת חברות, ואני בטוח שהם יצליחו. אני רואה בזה את הסמל של ישראל, להעז, להתחיל ללכת בדרך משלנו. לפי האמצעים הכספיים המוגבלים, או לפי הדמיון המדעי שאיננו מוגבל. מה זה אומר לך לראות דגל ישראלי על הירח? קודם כל זה רומנטי, אבל זה אומר שישראל יש לה פוטנציאל טכנולוגי אדיר. אני רוצה להזכיר לך שקנדי ראה בזה את חזון הדור לפני 60 שנה, ואז עלה מיליארדים. וכל העם האמריקאי התלהב. עכשיו הגיע תורנו, קצת באיחור, קצת בצניעות, אבל באמצעים שלנו, בדרך שלנו. הבעיה היא כמובן לא להגיע לירח, הבעיה היא לפתח את האמצעים המאפשרים להגיע לירח. המהפכה היא באמצעים, לא רק ביעד. מה אמרת לרון הרמון ביום כזה? אנחנו מדברים בעיניים, לדעת בדיוק מה אני חש. כלפי בעלה, כלפי בנה, וגם כלפי מה שהיא עושה. היא באמת ממשיכה לעשות רבות בתחום הזה, נותנת השראה לדור הצעיר. אני כל כך שמח שהיא ממשיכה את דרכם, אם כי אני מניח בלב כואב. כן. אתה יודע, בשעה הזאת הדברים שלנו מועברים לאלפי צופים באינטרנט, שלא דרך כלי תקשורת מרכזי. כולנו ראינו מה קרה במצרים, בתוניס. האם לדעתך העלייה הזאת של ההמונים מובילה ליותר דמוקרטיה או ליותר אנרכיה? היא מובילה לסוג חדש של דמוקרטיה, לא הדמוקרטיה שאנחנו היינו רגילים בה. אני חושב שהדור הצעיר היום מסתכל על דמוקרטיה לא רק כעל חופש ביטוי, אלא יותר על חופש של ביטוי עצמי. הוא לא הולך עם מיקרופון ומדבר. הוא הולך עם מטען נפשי עמוק ואומר, אני רוצה לבטא את אשר יש בי, את אשר אני לא טבע. אין לו מגבלות, אין לו גבולות, הוא קצת עייף מההורים, בצדק. הוא אומר להורים, אנחנו אוהבים אתכם, הייתם נורא נחמדים כלפינו, תנו לנו לבנות עולם משלנו, עתיד משלנו. אנחנו מדברים בשפה אחרת, אינטרנטית, אנחנו חושבים במהירות אחרת, לא כמוכם. אנחנו מתקשרים עם כל העולם, אין לנו דעות קדומות, אין לנו גזענות, נו, לנו לחיות את חיינו. על כן, זה לא רק מרד טכנולוגי, זה מרד קונספטואלי, אינטלקטואלי, חשוב מדרגה ראשונה. ודווקא בתקופה הזאת אנחנו נתקלים בכל מיני הצעות חקיקה שמנסות להגביל את חופש הביטוי, בייחוד באינטרנט, מה דעתך על זה? דעתי שזה העולם הישן. אנשים שאלה שעושים את זה עושים עוול לעצמם ולמדינה. היום אחד הדברים שהגלובליזציה עשתה היא שמה קץ לגזענות וללאומנויות ולכוחניות. מפני שמי שממציא מישהו, משהו רוצה שוק גדול, שוק גדול עולמי, כולל מוסלמים וכולל נוצרים וכולל יהודים וכולל שחורים וכולל לבנים, די. אז מה הם רוצים לקומם את העולם המוסלמי נגדנו? זה מה שדרוש עכשיו. 60 שנה האזנו למואזין, פתאום אי אפשר, נו באמת. מוכרחים להיכנס וללכלך מסגד? איפה השכל? איפה האחריות לעם? עכשיו לישראל הייתה תדמית דמוקרטית נהדרת. צריך לקלקל אותה בשביל לחסוך איזה פרוטה. בשביל שמישהו ישלוט על מישהו, איזה היגיון, איזה אחריות.
יוצא לך... אני שמח מאוד שהיועץ המשפטי בעניין זה אמר דברים גדולים ומפורשים, אני מזדהה עם כל מה שהוא אמר. יוצא לך לקרוא טוקבקים באינטרנט? לפעמים כן, תראה, אנחנו עשינו, לא אנחנו, אותי פיתרו משם, יש מרכז פרס. מרכז פרס עכשיו הכניס אינטרנט של הידברות בין נוער ערבי לנוער ישראלי במיוחד. הוא כבר פועל, יש כ-120 אלף רשמים, ואני רואה לפעמים את השיחות ביניהם, זה מדהים. כלומר, הנה יש לך אינטרנט כעושה שלום בין אנשים צעירים, ואני מבין שהם הולכים לעשות ועידה אינטרנטית, מסעות אלפי משתתפים, ערבים ומוסלמים ויהודים, ומדברים ישר על נושא השלום. זה פתאום, אתה יודע, מימד חדש לאינטרנט. אני מעריך את זה מאוד. אני שמעתי מרון שלי שעומד להעלות לך דף חדש בפייסבוק. אתה מנוסה בפייסבוק קצת? ניסית? כל המשרד שלי זה פייסבוק גדול אחד, מה אתה חושב? פייסבוק ויש יוטיוב שלנו ויש פעילות עצומה. אני שמעתי שיש לך אייפד, זה נכון? כן. קיבלתי מתנה, אסור להגיד לי ממי. אייפד 2 או אייפד 1 או 3? אסור, אסור, זה ש... אתה השתמשת בו או שלא יצא לך? אני משתמש בו. שאלה מהקהל, ניצן פלס, יש הרבה ביקורות על ההסברה הישראלית באינטרנט. ממה שאתה יודע, נעשה מספיק, אפשר לעשות יותר? הנה, אפשר לעשות יותר, במקום להסביר, להידבר. כן. אתה יודע, כשאתה מדבר, לא בטוח שהאוזניים קשובות. בכלל במזרח התיכון, הלשון יותר חדה מהאוזניים. כן. אז אם אתה רוצה לנהל הידברות, לא הסברה, תפתח את האינטרנט, דבר ישר. זה שאנחנו נשלח מבשלות ישראליות נהדרות להכין קוסקוס באמריקה, וזה ישכנע אותם להיות פה ישראליות, אני מקווה שכן. אבל אני מכיר שיטות יותר טובות. אגב, בסמארטפון אתה משתמש? אני משתמש, כל זה ישנו במשרד, כל המשרד בנוי כמשרד מודרני. שאלה אחרונה, כחובב ספר, אולי שמעת, יש היום ספרים אלקטרונים שמאפשרים לאנשים לקרוא ספרים. לא רק ששמעתי, אני שומע ספר אלקטרוני, אני אומר לקרוא את ספרו, לשמוע את ספרו של קיסינג'ר על סין, וזה עונג. זה משחרר לי את העיניים, וגם בהפסקות, אתה יודע, יש רבע שעה, אני לוחץ, שומע את הספר. אז מבחינתך אפשר את ספרי הדפוס לשים בצד? לא, אני גם אוהב לקרוא, אני אוהב לראות הדפוס, אני רואה את הדפים, וגם בעניין הקריאה זה עניין של קצב. אם אתה קורא ספר רציני מאוד, אתה רוצה לקרוא אותו בקצב יותר איטי מאשר השמיעה. אז אני קורא ספר, אני קורא את ספר Thinking Fast and Slow של קהנמן, ואני שומע את הספר של קיסינג'ר. אז במשרד, כשיש לי הפסקות קיסינג'ר, אני עולה הביתה, יש לי הפסקות קהנמן. אני מרגיש מאושר. אדוני הנשיא, תודה רבה. תודה לכם.